הכנה לשינה, ליקוטי הלכות, ברכות הראיה וברכות פרטיות, הלכה ד'. עיקר החיות הוא על ידי האחדות, על ידי שנכללים כל השינויים במקור האחדות, והעיקר תלוי באדם שהוא עיקר הבריאה, ובו תלוי הכל כידוע. ועל כן, ואהבת לרעך כמוך, הוא כלל גדול בתורה, כדי לכלול באחדות ושלום, שהוא עיקר החיות והקיום, והתיקון של כל הבריאה, על ידי שבני האדם שמשונים בדעותיהם, נכללים יחד באהבה ואחדות ושלום.